היי, אני נועה, אנחנו פה ביפו, ואני אלמד אתכם ואתכן היום לסרוב נעל בית. אז אני אתחיל בלמשוך את החוט מתוך הדוללה שקיבלתם, ואז אני אייצר טבעת קסם. ואני אסגור אותה בעין שרשרת. לתוכה אני אסרוג 5 חצאי עמודים. תמיד אני מוודא את עצמי. אני סוגרת את טבעת הקסם בעזרת משיכה של החוט בקצר ומסיימת את הסיבוב בעין פתוחה שאותה אני סורגת לתוך חצי העמוד הראשון שסרגתי. נעשה עין לעלייה ואז אני עוברת לסיבוב הבא. אני אסרוג שוב חצי עמוד אל תוך כל חצי עמוד שסרגתי בסיבוב הקודם. בסך הכל גם בסוף הסיבוב הזה יהיו לי 5 חצאי עמודים. אני סופרת לוודא שיש לי 5 ושמה לב שאני מדלגת על שתי עיניים, עין שטוחה מהסיבוב הקודם ועין לעלייה שהתחילה את הסיבוב הזה. אז לשים לב כי זה יכול להיות מבלבל ולסגור בחצי העמוד הראשון של הסיבוב בעין שטוחה כרגיל. אני הופכת את הסריגה ועושה עין לעלייה כדי להתחיל את הסיבוב הבא, שבו אני אסרוג 2 חצאי עמודים אל תוך כל תח מהסיבוב הקודם, מה שאומר שבסוף הסיבוב הזה יהיו לי 10 חצאי עמודים. שוב, אני סופרת 10 עיניים, 10 חצאי עמודים, שמה לב לעין השטוחה ולעין לעלייה, ונכנסת בחצי עמוד הראשון של הסיבוב הזה, סוגרת בעין שטוחה, ושוב, עין לעלייה. בסיבוב הזה אני נכנסת מיד מתחת לעין לעלייה פעם אחת, ובתח הבא פעמיים. בתח השלישי עוד פעם מכנס רק פעם אחת חצי עמוד וברביעי פעמיים 2 חצאי עמודים. ככה אני אחזור לאורך הסיבוב עוד 3 פעמים, כך שבסך הכל בסוף הסיבוב יהיו לי 15 חצאי עמודים. אני שמה לב פה לעין השטוחה ולעין לעלייה, כמובן סופרת את 15 חצאי העמודים שלי וסוגרת בעין שטוחה אל תוך החצי עמוד הראשון שהיה בתחילת השורה. עשיתי עין לעלייה, אם צריך אפשר לשחרר עוד חוט. לסיבוב הבא שלנו בעצם שוב אני מתחילה עם חצי עמוד אחד בתח שבדיוק מתחת לעין לעלייה, בתח הבא עוד פעם אחד, ובשלישי 2 חצאי עמודים. בעצם אני אחזור עוד 4 פעמים, 1 חצי עמוד, 1 חצי עמוד, 2 חצאי עמודים. עוד 3 פעמים, עד שיהיו לי בסוף 20 חצאי עמודים.
אני סוגרת בעין שטוחה אחרי שדילגתי על שתי העיניים וסופרת בדילי 20 חצאי עמודים וכרגיל אעשה עין לעלייה. ב-12 השורות הבאות אני בעצם אכנס חצי עמוד אחד לכל חצי עמוד קודם, מה שאומר שהשורות לא ישתנו ויהיו לנו 20 חצאי עמודים בסוף כל שורה. נפגש עוד 10 שורות. הנה אנחנו. טוב, אז אני סוגרת בעצם את השורה האחרונה פה, מדלגת על העין השטוחה ועל העין על העלייה, וסוגרת בעין שטוחה אל תוך התח הראשון של השורה הזאת. לא לשכוח עין לעלייה. עכשיו אנחנו בעצם עוברות לשורות. בשורה מספר 1, אני אסרוג חצי עמוד אל תוך 14 התחים הבאים. מה שאומר, אחד בכל אחד, עד שתספרו 14. אם איבדתם את המקום כמוני, אני סופרת לראות כמה עשיתי כבר ואני רואה שחסר לי עוד חצי עמוד אחד וסיימתי את ה-14. עין לעלייה, הופכת את העבודה, נכנסת לתח הראשון וככה בעצם משורה 2 עד שורה 6, עוד 5 שורות יהיו חצי עמוד אחד בכל עין, עין לעלייה, סיבוב. אני ממשיכה פה איתכם עוד קצת ואחרי זה ניפגש בסוף שורה 6. חצי עמוד אל תוך חצי עמוד האחרון של השורה, עין לעלייה, מסתובב, חצי עמוד לתוך העין הראשונה. היי, אנחנו בסוף שורה 6. בשתי השורות הבאות שלנו אנחנו בעצם נצמצם. אז בארבעה חצאי העמודים הראשונים אנחנו ניכנס אחד בכל אחד. אחרי זה, מיד תראו, אני מצמצמת, כלומר שאני נכנסת לחצי עמוד הראשון, לוקחת חוט, נכנסת לחצי עמוד הבא, לוקחת חוט, ומעבירה דרך שלושת הלולאות שיש לי על המסרגה. עוד פעם, מעבירה דרך שלושת הלולאות. ובפעם השלישית והאחרונה, לוקחת חוט בתח הבא, מעבירה. עכשיו נותרו לי 4 עיניים, ובכל אחד נעשה תח אחד, שחצי עמוד.
בסוף השורה אני עושה עין לעלייה כרגלי ומסובבת, ויש לנו עוד שורת צמצום אחת. אתחיל בחצי עמוד בתוך שלושת העיניים הראשונות, חצי עמוד אחד בכל אחד. אחת. אחרי שלושה חצאי עמודים בתחילת השורה הזאת, אני אצמצם פעמיים. אלה היו שתי הצמצום אחד וצמצום נוסף, מה שמשאיר לי ארבע עיניים בסוף השורה, שלתוך כל אחת אני אסרוג חצי עמוד אחד. יש פה עניינים עם הזכר והנקבה של ההוראות. וסיימנו את שורת הצמצום, עין לעלייה, אני מסתובבת. פה אני מקפלת בעצם וסוגרת בעין שטוחה בקצה השני של הנעל. עין לעלייה. עכשיו, פה יהיה קצת קשה לזהות, אבל פשוט ניכנס אל תוך החורים 8 פעמים חצאי עמודים. אני רוצה שבצד הזה יהיו לנו 8 חצאי עמודים. אני אספור. 5, 8. עכשיו אני אסרוג 6 חצאי עמודים בתוך עיניים שקל לי לזהות אותן. בצד שני אותו דבר, איפה שאפשר להיכנס, חצאי עמודים 8 פעמים. נסגור, נספור, 8, ואני אסגור בעין שטוחה אל תוך החצי עמוד הראשון שיצרתי בצד השני. אחר כך, כמו שאנחנו כבר יודעים ויודעות, עין לעלייה, וחצי עמוד אחד בכל אחת מהעיניים שעכשיו הן מאוד ברורות, לסיבוב האחרון של הנעל הזאת. אני מתקרבת לסוף השורה האחרונה. כרגיל אני אדלג על העין השטוחה, על העין לעלייה, ואני אסגור בעין שטוחה. מזל טוב. יש עוד כמה דברים לעשות אבל. אז ככה, תשאירו בערך 20 סנטימטר חוט ותגזרו את השארית החוט שנשארה לכם ונמשוך החוצה מתוך הלולאה. עכשיו אנחנו נתפור
את הפתח הזה שנוצר מהקיפול. בעזרת המסרגה נעביר את החוט איפה שאפשר. לא נורא אם זה קצת קשה לעבור. אחר כך אנחנו בעצם נחביא את החוט גם בעזרת המסרגה בלמטה של הנעל ונקשור אותו כדי שהוא לא ייפרם. טוב, אנחנו נתחיל להכין את הפונפון שלנו. נגזור חוט באורך המזלג ונשחיל אותו בין שתי השיניים האמצעיות, נחזיק אותו שם ונלפף בערך 18 פעמים את החוט הכחול סביב המזלג. נגזור את החוט, נביא את החוט שהשחלנו קודם מהצד השני. דרך שתי השיניים האמצעיות ונקשור ממש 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 חזק. נוריד ונהדק. נעשה עוד קשר. ונקשור חזק. עכשיו אני אגזור את הלולאות שנוצרו לי משני הצדדים של החוט הקשור. זהירות, לא לגזור דברים אחרים ולא לגזור את הקצוות הארוכים, כי נעזר בהם לחבר את הפונפון לנעל בית. המספריים שהיו ברשותי כרגע קצת הקשו עליי, כמה שלכם יש מספריים יותר טובות. עכשיו נשחק את זה קצת, עם זה קצת, ואפשר לספר ולייצר צורה יותר עגולה. זה הפונפון שלנו. עכשיו נמקם אותו על נעל הבית. אני סופרת 10 שורות מהשפיץ ולמקם אותו בערך באמצע. כמובן שאתם יכולים ויכולות למקם אותו איפה שבא לכם. אני משחילה את אחד מהחוטים הארוכים בעזרת המסרגה דרך חור אחד ואת החוט השני דרך החור שני. אפשר להפוך את הנעל
ולקשור 3 פעמים. אפשר לגזור את הקצוות של החוט. השלב הבא שלנו יהיה להשחיל גומי, אם נרצה, שיחזיק את הנעל על הרגל טוב יותר. וניקח חתיכה אחת של גומי מהשקית שקיבלתם, ואני בעצם אשחיל אותו בשורה האחרונה שסרגנו, עין כן, עין לא. פנימה והחוצה. אני מתקרבת לסוף. אני אמשוך את הקצה שיהיו לי שני קצוות בגב הנעל שהם באותו אורך, ואני אשחיל אותם בתוך הסוגר שגם נמצא בשקית. כל קצה של גומי בחור אחר. אני משאירה לי קצת שארית של חוט, עושה קשר חזק, גוזרת את השארית ושורפת את הקצוות של הגומי עם הצית. כל הכבוד, סיימתם. שכחתי דבר אחרון וחשוב, יש לכם בשקית גם מחט וחוט וסמליל קטן של היוטה שאתם יכולות ויכולים לבחור להוסיף לאחת נעלי הבית שלכם. פשוט נניח אותו במיקום שאנחנו רוצים ורוצות ונתפור 3 פעמים, נקשור ונשחיל את החוט אחורה.